היה פעם איש אחד שהלך בדרכים, שהלך ממקום למקום ברגל, והיה עוצר לחנות, לנוח, איפה שהיה מזדמן לו. יום אחד הלך בתוך איזה יער, והיה שמש קשה מאוד, היה קשה להמשיך ללכת. אז מה שהוא עשה, פשוט מצא לו עץ, עץ גבול ועם צמרת עבה ויפה, וישב תחת העץ להנות מהצל. עצם קצת את עיניו תוך כדי שהוא נושם, הוא מאוד עייף, ולפתע הוא חשב, וואו, כמה טוב אילו היה לי איתי עכשיו, הייתה לי איתי עכשיו סלסלה עם קצת משהו לאכול, כן רעב, פירות או דגנים או משהו. ותוך כדי שהוא אומר את זה, הוא רואה בעיני ליבו, על כדי כך הוא רעב, הוא רוצה לאכול, הוא רואה בראש שלו, הוא רואה בלב סלסלה כזו עם גבינה ועם לחם. ואז הוא פותח את עיניו ויש כזו סלסלה מונחת על ידו, ואז קשה לו מאוד להאמין למראה עיניו, אבל הוא באמת אוחז בסלסלה ולוקח חתיכת גבינה וחתיכת לחם ומתחיל לאכול. ואז אומר, מדמיין לעצמו, וואו, איזה מדהים היה אם היה לי עכשיו לפחות כוס יין ללמות את זה, ופום, הנה בקבוק יין על ידו וכוס. אז הוא נהנה מזה והוא מתחיל לחשוב, והוא נזכר שהוא שמע, הוא שמע בעבר על אגדת עצי המשאלות, העצים שאם אתה יושב תחתם לצילם, כל מה שתבקש יהי. אז הוא מתחיל להתפנק, הוא עוצם את עיניו וחושב, אוי, כמה שהוא היה רוצה עכשיו שהוא שבע גם לישן סיגר. אז מופיע לו סיגר וגפרורים, ואז ממש נעים תחת העץ, אבל הוא רוצה לנוח קצת, ועל אף שהשמש לא נופלת ממש ממש עליו וקודרת את ראשו, בכל זאת חם נורא. אז הוא עוצם את עיניו ומדמיין, איזה כיף אם לפתע היה פה קצת צל. ואז פום, מסתכל לשמיים ורואה כמה עננים שמזדרזות, ופום, לפתע השמש מכוסה. ואז לאט לאט נעים לו והוא נח וטוב לו, אבל השמש מתחילה לשקוע, וזה מבין שזה מקום נוח ונעים לשבת, להישאר שם, לישון שם ולהמשיך למחרת את הנסיעה. ועל ככל שהחושך מגיע ומהיה לילה, עם כל מה שהוא מרגיש בטוח ווואו מפונק ומקבל מתנות מן השמיים כל הזמן, וכל מה שהוא מבקש יהי, הוא לפתע קר לו, וכשקר לך אתה פחות מרוכז, פחות מפוקס, קר וחושך ולא רואים כלום, ויש רעשים מוזרים ביער. בכל יער יש רעשים מוזרים, וזה יכול להיות בעלי חיים והוא לא רואה אותם, ופחד מתחיל להיכנס לליבו ולהשתולל שם. ואז הוא נזכר שביער, באזור הזה, ביערות, יש נמרים, ושזה מאוד מאוד מסוכן, והוא יושב תחת העץ ורועד כל כולו, ויוצא את עיניו מרוב פחד שיבוא נמר ויתקוף אותו, וזה יהיה נמר ואכל אותו. אז יהיה נמר ואכל אותו. הסוד הוא ש אין כזה דבר עצי משאלות, אלא שכך זה איך שהעולם פועל, איך שהחיים פועלים, איך שאנחנו יוצרים את המציאות שלנו ורואים מה שאנחנו קודם מדמיינים, ואנחנו פשוט מקיימים בעצמנו בחיים האמיתיים הן את הפחדים, הן את הביטחון והאהבה שלנו.
לא עצי המשאלות, אלא עולם המשאלות. כולו שלך ושלי, שלך, שלנו. תודה שליוויתם אותי עד פה. זה היה סיפור שכל כך רציתי לספר לכם. שלום, שלום.